יש uh, עיקרון ניהולי שכל מנכ״ל מכיר, שאומר, אם זה לא יהיה פשוט, זה פשוט לא יהיה. העצמאים והמובטלים שמעו השבוע את התוכנית הכלכלית של נתניהו, ובמקום לשמוח, יצאו להפגין. למה? כי הם הבינו שזה פשוט לא יהיה. זה מסובך, זה מסורבל, זה לא יהיה. רק 38% מהעצמאים הצליחו לממש את הפעימה השלישית, זאת שהייתה. ערימות של טפסים במוקד של העצמאים לא עונים, רוב העצמאים עוד תקועים שם, אין אופק. נתניהו נכשל בתכנון, נכשל בביצוע, לא יודע לעבוד בצוות. מה שהוא הציג זו לא תוכנית כלכלית, זו חלטורה של יחסי ציבור. זה לעבוד בהיסטריה במקום ניהול מסודר. בגרמניה האבטלה עכשיו היא פחות מ-4%. באיחוד האירופי האבטלה כרגע עומדת על פחות מ-7%. בישראל האבטלה יותר מ-21%. למה? כי הממשלה משלמת לאנשים בשביל לא לעבוד. כל מתווה החל"ת הוא כישלון גמור. מהיום הראשון אני אומר לממשלה הזו, אל תשלמו לאנשים בשביל לשבת בבית. תעבירו את הכסף דרך המעסיקים. זה מה שעשו בגרמניה, זה מה שעשו בקוריאה, זה מה שעשו בכל המדינות שטיפלו במשבר הכלכלי הרבה יותר טוב מאיתנו. הכסף הלך למעסיק בתנאי שהעובדים לא יפוטרו, שיעבדו מהבית, שיעשו השתלמות מקצועית, שיעבדו בחצי כוח, אבל שיעבדו. אצלנו שלחו אותם הביתה ועכשיו אומרים להם תישארו בבית עד יוני 2021. זאת טעות וזה יהרוס את הכלכלה הישראלית. גם הסיוע לעצמאים, פשוט לא יהיה. נתניהו אמר במסיבת העיתונאים ניתן מענק של ששת אלפים שקל לחודשיים. ממתי עושים חישובים לחודשיים? הוא פשוט לא רצה להגיד, כל מה שניתן זה שלושת אלפים שקל. כי הוא יודע שאף אחד בעולם לא יכול לחיות משלושת אלפים שקל. וזה לא יציל אף אחד. נותנים סיוע רק לעסקים שהפסידו מעל ארבעים אחוז. זה מספר אבסורדי. מה עם עסק שהפסיד שלושים ותשע אחוז? מה יקרה איתו? איך הוא ישרוד? הרי ההוצאות שלו קבועות. הוא ממשיך לשלם שכר דירה, הוא ממשיך לשלם מע"מ. מבטלים ארנונה רק לעסקים שהפסידו מעל 60%. אחוז. מה עם אלה שירדו 59.5%? הם לא. אם יש שתי חנויות נעליים, אחת מול השנייה, שאחת הפסידה 60% אחוז והשנייה הפסידה 59.5%, אז לחנות הראשונה יוותרו על הארנונה ולשנייה לא? מה אנחנו היינו עושים? היינו עושים הכל הרבה יותר פשוט. מנגנון הפיצוי צריך להיות פשוט, להפוך את 2019 ו-2020 לשנת מס אחת, כדי שאנשים יוכלו לקזז הפסדים, לתת פיצוי מיידי לפי מתווה צוק איתן גם לעסקים שהפסידו 25% מהרווחים שלהם, לתת דמי אבטלה לעצמאים. שמנו הצעת חוק על השולחן הממשלה הפילה אותה בניגוד לכל ההבטחות. צריך לתת דמי אבטלה לעצמאים. והכי חשוב לתת ודאות. אנשים צריכים לדעת איפה הם יהיו מחר, איפה הם יהיו עוד חצי שנה. בגלל זה שמנו על השולחן את תוכנית שמונה הנקודות לטיפול במשבר. לכו תקראו אותה. האזרחים צריכים לדעת שהמדינה תעמוד מאחוריהם. כל החיים הם שילמו, הם רוצים ממשלה שאומרת אף אחד לא נשאר מאחור. אין היום ממשלה כזו. אני אגיד לכם עוד דבר פשוט. כל עוד לא חותכים בחצי את גודל הממשלה, היא תמשיך לא לתפקד. אין דבר כזה. ממשלה מתפקדת עם 36 שרים ו-16 סגני שרים וראש ממשלה רזרבי. זה לא עובד וזה לא יכול לעבוד. מה שצריך זה צוות מהודק, יעיל, שיודע לעבוד ביחד. ישראל צריכה ממשלה של 18 שרים שבאה לעבוד. היא צריכה פוליטיקאים שלא עסוקים בעצמם, אלא בעצמאים ובמובטלים ובכלכלה הישראלית. במקום ראש ממשלה שעסוק רק בשיווק ומסבך כל דבר, היא צריכה פתרונות פשוטים. אם זה לא יהיה פשוט, זה פשוט לא יהיה.